זאת אומרת, הבן אדם לא יודע שהוא קיים. לא עברתי את האני הזה. לא חדשתי את האני. רק שאלת מלא שאלות. האם אני בטוחה שאני צריכה לעבוד? האם אני זה? לא יודעת. לא יודעת, לא יודעת, לא יודעת. ואז הגעת למצב של, וואלה, אני לא יודעת שום דבר. נכון. זהו. אני לא יודעת שום דבר. נכון. אז את לא יודעת שום דבר. אני יודעת משהו? לא, אני לא יודעת שום דבר. אני לא יודעת. אז את בהגדרות. אני לא יודעת. תגידי לי, ומה את חושבת על זה ועל זה? אני לא יודעת. אז את יודעת. נבינה? יש, את שואלת את זה עד הסוף, את פשוט לא יודעת. זה לא אני יודעת שאני לא יודעת. אני שואל עד הסוף, אני כאילו, הסלע שלי לא מעיסה על זה. אני לא בטוחה לזה, אבל... תקשיבי. אני באמת רציתי, כאילו... אני מסביר לך, אני מסביר לך עוד פעם. על... אני מכניס אותך לצמצום, אני מכניס, שתבין, כשאני אומר לה את זה, אני גם עושה לך, כי אני עוד פעם מגדיר לה. כשאני אומר לה, אל תגידי דבר שאת לא בטוחה בו, אז אני כאילו משקר אותה מכך שאני אומר לה שיש אמת בשקר. כי באופן מוחלט, היא יכולה להגיד מה שהיא רוצה. כשאני אומר לה, תקשיבי, אל תגדירי, זה עצמו מגדיר לה. נכון. גם זה בעיה, גם זה בעיה, גם זה, נכון, גם זה בעיה. אבל זאת הבעיה הכי קרובה לפתרון. את רוצה את האמת? כן. אל תקשיבי לי בכלל, ואל תקשיבי לאף אחד בכלל. אל תקשיבי אפילו לעצמך. את לא יכולה. אז תקשיבי לי. אספיק לך. יותר קרוב. יכול להיות, מבחינה הגיונית, זה נשמע יותר הגיוני. תקשיבי. זה, את מה שאת צריכה, את צריכה פעם אחת להיות מספיק כנה עם עצמך, כדי לראות שכל מה שאת יודעת, זה כלום, זה אמונה, זה סתם, זה כאילו. כאילו, את צריכה להסתכל, כאילו יש אותך שיודעת מלא דברים, את צריכה כאילו לעמוד בחוץ ולראות שהיודעת מלא דברים הזה זה סתם, זה לא רציני. זה כאילו יודעת. עד הסוף. אבל זה על הכל. זה לא... עכשיו, אבל כשאני אומר ללכת עד הסוף, זה לא הקטע של החדר. כי אם אתה אומר, אני עכשיו אהיה בחדר, מה עשית? עוד פעם צמצמת. אני עכשיו רוצה להיות מואר, עוד פעם צמצמת. אני עכשיו, עד שאני לא זה, אני לא זה. עוד פעם צמצמת, עוד פעם אתה מצמצם. למרות שגם צמצום אולי זה בסדר. כי גם השנים מסביר זה צמצום, הכל זה צמצום. יש תמיד כמה צדדים. עכשיו ניתן עוד טיפ. ככל שיש לך יותר שכל, שכל רגיל, שכל, ככה את יותר קרובה לבחוץ. למה? כי אם אין לבן אדם הרבה שכל, אז הוא בטוח בהרבה דברים. אם אין לו הרבה שכל. אבל אם יש לו הרבה שכל, אז כל דבר שהוא אומר, הוא מבין בשכל למה ההפך נכון. הנה, עכשיו, אז ככל שיהיה לך יותר שכל ביום יום, נכון, לא נכון, נכון, לא נכון, כן נכון, לא נכון, מה אתה, כל שאלות האלה, אז המוח שלך פתאום יוצא החוצה קרב, הוא מבין ששניהם נכונים, שניהם נכונים, שניהם נכונים, שניהם נכונים, שניהם נכונים, שניהם נכונים, על הכל. שניהם נכונים, שניהם לא נכונים, גם נכון, גם לא נכון, כל דבר הוא, ואז הוא מרגיש שחולה של שחרור, הוא לא כבול. זה משחרר אותו? זה משחרר אותו? זה השחרור? זה השחרור. היי, שלום. שוש, את יושבת? שבי. סגרי את הדלת. זה יהיה הספרה של הדלת. תנעלי גם כן. שבי. את יודעת מה אני מסביר? מה אני מסביר? מה הבנת? הסברת עכשיו איך בעצם המוח יכול להשתחרר. אז רציתי גם לשאול אותך על זה, כאילו עכשיו... רגע, הסברתי לגבי השכל, אוקיי. שבעצם ברגע שהשכל, כששואלים את השאלות הנכונות לגבי כל דבר, אז כן, זה כן נכון? זה לא נכון. זה כן נכון, זאת אומרת, הוא כבר... הוא כבר לא נאחז כבר. אוקיי, הוא כבר לא נאחז, כי אין לו כבר תשובה בעצם, כאילו... אין לו אחיזה בכלום. זה כן נכון, זה לא נכון, לא בטוח, כן בטוח, לא בטוח, כן בטוח, ואז זה בעצם... מה שאתה משתחרר לגמרי? שאלות על הנושא? אין. שאלות? כן, אפשר.